crescita fa degli istinti, di stare fedeli, no, andare vicino, la signora, e quindi... יש לנו הגרלה לחמישה אייפונים, חמישה נכון, יש בחוץ, למי שקודם כל הקודם זוכר, ג'ימאי. אוקיי, אז אנחנו קצת קצרים בזמן, אבל אני כן רוצה לנסות לקיים את הפאנל, אולי אפילו לאפשר איזה 2-3 שאלות מהקהל על חשבון הכיבוד, כי אני חושב שזה, יש פה נושאים מעניינים, אז אולי קודם, אני לא יודע אם כאילו שותפים, אבל קודם כל אני רוצה לבקש מנועם להתייחס, יש לך שקפים או שככה בעל פה? יופי, 5 דקות. האמת היא שאני תוך כדי לקראת סוף הסרט שאלתי את דורון אם גוגל מעורבת בסרט הסרט הזה. זה נראה לי שאם כן, זה חמור מאוד, כי אם גוגל הייתה עושה את הסרט הזה, אז יש פה הטעיה מאוד מאוד חמורה של הציבור. כי גוגל, בדיוק מה שגוגל עושה, גם בלי הג'ימיין, זה מה שגוגל היום עושה עם כל המנועי, הבינה מלאכותית, עם איסוף המידע עלינו, עם הקמת החברה של אשתו של סרגי ברין, שהקים את חברה 23andMe, שעד יש לך דגימת רוק, הם יכולים לתת לנו תחזית מה הסיכוי שלנו לחלות במחלות בתחום הביולוגיה ומחלות בתחום הסכיזופרניה והפסיכולוגיה. וגם בלי המודל הזה, הדגם הזה, זה בדיוק מה שגוגל עושה היום. אנחנו צועדים במהירות צעדי ענק לקראת אותו עולם נפלא שישחרר אותנו כביכול מהפסיכואנליזה, אבל מה שבעצם הולך ונוצר היום בשילוב של הבינה המלאכותית והמאמצים גדולים מאוד של גוגל ושל אחרים, זה בעצם יצירת בועה לכל אחד מאיתנו שמגדירה אותנו בפרופיל דיגיטלי מאוד מדויק, כי החל מהגנטיקה שלנו ועד הפסיכולוגיה ועד לעיסוק שלנו בכלכלה והפוליטיקה, ובעצם מגדירה לנו פרופיל דיגיטלי אישי לכל אחד מאיתנו. והפרופיל הדיגיטלי הזה בעצם כביכול, וזאת דרך הצהרה של גוגל ושל מייספייס, המטרה שלהם לתת יותר ערך לתקשורת שלנו עם העולם הדיגיטלי, לתת לנו יותר value, כביכול להתאים לנו תכנים שיכולים לעניין אותנו, ואין ספק שהם יתנו למטרה, כי סך הכל ככל שהזמן עובר, הבינה המלאכותית מאפשרת לשפר ולשפר, ולהגדיל את ההסתברות שאכן התכנים שהם ישגרו לנו יתאימו לאופי שלנו. אבל מה שנוצר כאן בעצם זה יצירת איזשהו מערך סינון שמראש ישוגר אלינו דברים שאותם בעלי רשתות ידעו שאנחנו מעוניינים בהם, ולא יאפשרו לנו לקבל תכנים שהיו עשויים לעניין אותם, אנחנו לא יודעים. אנחנו היום פותחים עיתון, אנחנו קוראים וחשופים למידע שמפתיע אותנו, שמגלה לנו דברים חדשים שלאו דווקא התעניין אותם קודם. ברגע שאנחנו נוגדר על ידי אותו ג'י-מיינד שהולך וקורא, ג'י-מיינד וירטואלי, אנחנו ייווצר תהליך שנקרא ווב-ליינינג, שהוא בעצם שיפור של הרד-ליינינג מהעולם הקודם, שסימנו אזורים בערים בפס אדום, בפיטוש אדום, וכשאדם בא מאותו אזור שסומן בפיטוש אדום לקבל הלוואה בבנק, אז הבנקאים בראש ידע שלא יתנו להלוואה, הוא בא מדרום תל אביב. והיום, בעקבות ההגדרה שלנו, הגדרת הפרופיל הדיגיטלי שלנו, בעצם מייצרים עבורנו מסנן אוטומטי אינטליגנטי, שימנע מאיתנו דברים ושירותים שאותו גוגל יחשוב שאנחנו לא מעוניינים בהם.
כך שהדבר הזה של ה-G-Mind הולך ונוצר בצעדי ענק, ולדעתי זה ייצור בעיות שאולי ייצור הרבה מאוד פרנסה ויצריך רמה להתקיים בעתיד ולא להפך. תודה. תודה לנועם, כבר הצגתי, אז תודה לנועם. עכשיו אני רוצה להציג מגיב נוסף. זכינו שדוקטור דן דרי יעבוד איתנו במעבדה לחקר הווירטואליות. הוא עובד איתנו כמתמטיקאי ומפתח אלגוריתמים, אבל האמת שהוא גם אינטלקטואל. נכון? אני צודק. אני אתן לי... כל השאר מה אינטלקטואלית? לא, רגע, לא יודעת לו איך השאלה. לא, השאלה על איזה כובע אתה פה. בסדר, אז דן דרי, בבקשה, כמה הערות. אז כאמור, באמת אני, העבודה שלי היא לחקור אלגוריתמים, בפרט אלגוריתמים לניתוח דמיון ולטקסטים למשל, אבל דווקא אני רוצה לדבר על משהו אחר שהוא יותר מהנהל אולי עם התגובה של נועם, זאת אומרת, בימד הדיסטופי, האנטי-אוטופי של הסרט של מירי, ש... מאוד נגע לעצב חשוף אצלי, משום שהוא מעלה לדעתי לפחות שתי בעיות נוספות מלבד הבעיות שנועם העלה, ושהן שאלה בעיות שאני חווה אותן, חושב עליהן תוך כדי העבודה הקונקרטית המעשית של לימודי השבל, לשייף איזשהו אלגוריתם או לחשוב על פתרון הבעיה של לזהות דמיון סמנטי בין טקסטים. אז מהי הבעיות? אז אחת הבעיה של המרקטיזציה של עולם הרעיונות, והשני זה באמת התוכן עצמו של הרעיונות. וזה בא לידי ביטוי בסרט ונאי על ידי שני סוגים של תכנים. הראשון זה באמת, בוודאי שמתם לב, יש פער ענק, שאני יודע מה שקרוי בדרך כלל הייפ, ושכל אחד מאיתנו שפעם כתב בקשה למימון להצעת מחקר יודע היטב מה מהותו, וזה יצירת פער בין הציפיות או המשמעות או הרפרזנטציה של עבודה אינטלקטואלית מסוימת לבין התוכן הממשי שלה. למשל פה מדובר בלא פחות בפי סרגי בי מאשר שלב חדש באבולוציה של האדם, של הקוגניציה וכן הלאה. ובסופו של דבר, כשמגיעים למה שמוצג באמת, אפילו בבדיה, כל מה שמוצג, אם שמתם לב, זה האפשרות לשלוט בעזרת המחשבה, בקורסור ובטייפינג. כלומר, אתה יכול, בלי להזיז את הידיים, לעשות עדכון סטטוס בפייסבוק ולהגיד אכלתי פיצה נהדרת או משהו כזה. כלומר שזה בהחלט אולי שלב חדש, אבל בספק אם זה משהו רדיקלי בהיסטוריה האינטלקטואלית של הניתוח. אז יש את ההיבט הזה, זאת אומרת, הפער העצום בין הדיבור, הליווי, הקישוט מסביב לטכנולוגיות שאנחנו אולי במעבדה הזאת במקרה מנסים לעבוד עליהן, לבין התוכן הממשי. באמת, ראוי לצייר, אני חושב, ואני משוכנע שזה בכוונה מצידך, שהדברים הספציפיים שאכן קיימים, שמראים אותם מוחשית בסרט, הם באמת קיימים. רק אתמול ראינו דמונסטרציה שאולי תראו בסוף היום, של איות בעזרת קליטת גלי G, וזה עובד די יפה, ובאמת, כמו שאומרת הדמות בבדיה, זה מצריך אימון, אבל זה שווה, אם אין חברה. אז זה קיים, ולהזיז קרסור גם קיים. אמנם בסרט זה מוצג בצורה מלופה משהו, אבל זה כבר קיים היום, לא צריך אפילו לחכות שש שנים למאמצים של גוגל. אז זה ההיבט האחד, ההיבט של ההייפ, של הפער, של יצירת דימויים מסוימים מסביב למחקר, במקום להגיד אותו כמו שהוא. והדבר השני זה התפיסה המאוד מסוימת שמופיעה בסרט הזה של מה זה זיכרון. וזה בשבילי מעורר חרדה מסוג מסוימת. כלומר, יש פה יצירה של, הייתי קורא לזה אווירה תרבותית מרדדת. כלומר, אז
אוקיי, כאמור, החלק האחד של הסרט זה נפלאות הג'ימיים, אלה שאנחנו רואים בפועל, שמיוצגות בסרט, והחלק השני, היותר חשוב, זה הנפלאות שאינן נראות, וזה האפשרות לעשות דאונלוד, נכון? יש את המצלמה הזו שמתחילה להקליט כל זיכרון אנושי משמעותי, נאמר על ידי קריאה של תגובות אלקטרופיזיולוגיות, אז הזיכרון שלנו הופך בתפיסה הזו למשהו חומרי, למשהו שנמצא. כל מה שצריך לעשות זה למצוא איזושהי דרך, א', לאסוף אותו בריאותיים, וב', לאגור אותו בקלאוד, איפשהו, מספיק שיהיו מספיק סרברים, מספיק גדולים, כבר יקרה. וזה ישנה לחלוטין את הקומוניקציה האנושית, זה אפילו יפתור את הבעיה הסוליציסטית, משהו של איך אתה מעביר לייצור אנוש אחר את הוויז'ן המאוד מסוים שלך את העולם. עכשיו, זה, אני חושב, זה מתקרב להפך המוחלט של מה זה עבודה אומנותית או מה זה עבודה אינטלקטואלית. ואני רוצה לקצר בדברים ורק להגיד שהמטאפורה שעולה במוחי זה בדיוק הקונטרסט מסוים מתחום אחר לגמרי, שהוא בדיוק מדגיש את הרידוד המסוים הזה של מושג הזיכרון. יש שני פרויקטים גדולים, אני חושב, בולטים, שמנסים לתעד או להגיד משהו על השואה. יש סרט של קולנוע צרפתי שנקרא קלוז'נסמן, ושהוא סרט באורך 9 שעות, שאני במקרה מכיר את האישה שישבה 4 שנים וישנה ג'יטנה אחרי ג'יטנה בשביל לערוך אותו. אז זאת אומרת, יש שם חומר גלם של מאות שעות של רעיונות, אבל שמונחות על ידי הפרוגרמה של מישהו של הקולוז'נסמן הזה, ואחר כך יש עבודת עריכה רבת שנים ושעות היא בעצמה, והיא יוצרת בסופו אובייקט ייצוב או מחשבה על השואה. אוקיי, זה הסרט של נסמן, והאלטרנטיבה שזה, או האתוס הניצב לקונספט הזה של נסמן והעבודה שלו, זה הרעיון להשפיל ברבי של להגיד, רגע, בשביל מה צריך פה פרוגרמה או אג'נדה אומנותית או עריכה של שעות רבות בשביל ליצור איזה מוזיקה או איזה מבנה מסוים שיעביר את מה שאתה מנסה להעביר על אותה שואה. בוא נתנה מלא מצלמות ונתעד את כל מה שאפשר בין השורדים האחרונים ולניצולים האחרונים, נאגור את זה במאגר ענק, והנה, יש לנו את זיכרון השואה, הנה. והפרויקט הזה באמת קיים, זה הפרויקט המפורסם של שפילברג, וזהו, זה המקום שאני רוצה לסיים את ההגבלה הזאת. אני רוצה לקחת יותר מזה. טוב, עכשיו דווקא אני רוצה לעבור למר אבינון ברונק. יש סרטונים קודם, או... אני הייתי רוצה לומר ש2.5 מילים על חשבון ה5 דקות שלי על הסרטון, ואז אני אעבור משם ואתה תעזור לי להכירים את מה שיש. קוראים אתמול 8% מערכה בבורסה, אבל מירי, אם את מאיימת עליהם שאת שמה את מופע האימים הזה על יוטיוב, אני בטוח שהם משלמים לך חלק מהכספים שהם יכולים לאבד. מאז שסטנלי קובריק עשה את זה ל-IBM, הצעירים בטח לא יודעים שהמחשב המטורף HAL הוא אות אחת פחות, H, זה IBM, אני חושב שמישהו לא עשה משברך, כמו שאת עשית כאן בגוגל, מפחיד. כשראיתי את זה בפעם הראשונה, השרירים ברגליים אצלי התקבצו, וגם בפעם השנייה. לא כל כך בגלל מה שגוגל יכולה לעשות לנו, אלא איך נראית מלאכת שיווק בצד המכוער ביותר שלה. אבל כל זאת היא הקדמה למה שאני הולך להראות לכם, איך בודקים את המוח כדי לעזור לחברות העסקיות למכור לכם קצת יותר טוב. לא, אני רוצה להציג את אבינון, למי שלא מכיר אותו מהסקרים ומהטלוויזיה, אז הוא הנשיא והבעלים של חברת מרקטינג, והוא עוסק בנורו-מרקטינג, ואני שמח שהוא הסכים לבוא לכאן לספר על השיטות, שתראו שהדברים האלה קורים, זאת אומרת, גוגל, למי שלא יודע, זה חברת פרסום. יש לזה מנוע חיפוש, אז גם גוגל, ההכנסות שלהם הם פרסום. ואבינון ממש עובד עם חברות פרסום. אז הוא מספר לנו קצת מה קורה באמת.
אתה רק תעזור לי ברגע ראשון, מה ששנייה אחת, בסוף הרגע אחד, אני אסביר מה אנחנו עושים. התחום הזה ש... זה סרט? זה אמור להיות סרט עם סרט. מה כתוב? כן, אבל לא כמה שניות. לא, זה השני. זה השני, אנחנו נראה את ה... ראשון, אני אומר רק איזה כמה מילות פתיחה. אנחנו במהלך השנה האחרונה נכנסנו לתוך אולי התחום החם ביותר. אתה יכול לעצור. אני יכול משהו. אז תעצור כאן. טוב. אני אגיד, כן. נשתדל. כמה מילות פתיחה. אנחנו במהלך השנה האחרונה עוזרים לעולם העסקי בישראל להתחבר לדבר האחרון בתוך העולם של מחקרי שוק, שמגיע כמעט כמו כל דבר אחר מארצות הברית. לאלה מכן שמגיעים מתוך העולמות של פסיכולוגיה ונוירולוגיה, 30 שניות בטלוויזיה בערוץ 2, בפריים טיים, זה 10,000 דולר דקה בסופרבול בארצות הברית, מיליון דולר לפרסומת. כשאלה המחירים, העולם העסקי מוכן לשלם כדי לדעת מה זה פרסומת אפקטיבית, ומה שאנחנו עושים כאן זה מנסים לרתום את מה שפרופסור מלאך קודם סיפר לכם על העובדה שהנוירולוגיה יודעת היום לספר לנו את הסיפור של התגובות המוחיות לגירויים הוויזואליים, השמיעתיים וכן הלאה. מה שאני אראה לכם כאן זאת היא פרסומת שחלק מכם שהיה להם זמן להסתכל בטלוויזיה ראו אותה, זאת היא הפרסומת למי בר של, למתקן של החדש של אלקטרה, מי שיראה יכיר את זה, ומה שאתם רואים כאן זה שני, מצד אחד זה שישה חתכים של המוח, אתם תוכלו לראות את האזורים, הצהוב זה כשהמוח נדלק מאוד, האדום זה נדלק קצת פחות, הקו שאתם רואים זאת היא אגרגציה של ה-30 איש למה שאנחנו קוראים ה-emotional engagement שלהם. בגרסה אחרת, אני לא מראה את זה כאן, אבל יש לנו עוד מדד אחד שבו ישנו קו ואיפה שמראה לנו מה התגובות החיוביות ומה התגובות השליליות. מה שאתם רואים למעלה זה את ה-eye tracking, הדרך שבה אנחנו עושים, אנחנו שמים את המבדקים שלנו מול מסך, הם צופים בפרק של Friends, בתוך זה יש, הם יושבים על קורסת טלוויזיה, בתוך זה יש הפסקת של פרסומות, יש את הפרסומות שלא אותן אנחנו בודקים ויש את הפרסומות, כמו במקרה הזה, שאנחנו בודקים אותה וגם מנתחים אותה אחר כך, ושוב מראים להם כמה דקות של פרנדס, ושוב יש הפסקת פרסומות, ושוב אנחנו בודקים. אחר כך בעזרת הנוירולוגים שלנו כאן ושל השותפים האמריקאים שלנו במעבדה באל פאסו, אנחנו מייצרים את מה שאתם תראו כאן. אם תרצו אחר כך אפשר לשאול, אז בואו נפעיל את זה. לא מוכרחים לקנות אחר כך את הדבר. אלקטרה, אלקטרה, נו, נא מתקדם יותר. אתה יכול רגע רק להראות את זה, אני רוצה
רוצה משהו עוד להסביר את זה, ותכף נראה גם את הסרטון השני, גם הוא עיקר, אם אפשר רק לעבוד, לא צריך להשמיע את זה, אני רק... את הסרטון של רגע השני, שלא, את הראשון. את הראשון, אני רק רוצה להצביע על כמה דברים, תעצור, תעצור, לא, לא, לא צריך את הדברים. אני רק אצביע על כמה דברים לעזור. האזור הזה, שבו אתם רואים את המפילה אחרי היש, זה כשהם מנסים להדליק את החללית, ופה ברור לצופים. אגב, זה כל אחד, זה כל צופה לחוד, שהחללית כבר לא, זה, לא תמריא, ואז אנחנו רואים אזור במוח שמספר לנו שיש תסכול מהעובדה שהחללית לא תמריא. אנחנו ראינו דבר דומה כאשר, זה סרטון, מה שאני עכשיו מספר, זה סרטון שעדיין לא עלה, אבל אנחנו בדקנו שראינו דמות מאוד פופולרית שמתחרה עם מישהו אחר ומפסידה, אז ראינו שוב את אותו אזור במוח נדלק, כי הציבור היה רוצה שהיא תנצח. זה לא, זה מבחינת הסטורי ליין היה בסדר גמור, לכן זה עולה. מי שישים לב, זאת היא הנקודה שבו מתחילים לספר את הסיפור של המי בר, ואז היא יורד עד כמעט אפס. מה שצריך היה לעשות, מי שיראה את הפרסומת יראה שיראה שנעשו כאן תיקונים בעקבות הבדיקה הזאת, מכיוון שהם עשו את זה עם 5 ימים לפני שהם עלו, אז הרבה תיקונים לא היו, זה בחדר העריכה, אבל מה שאני עכשיו רוצה לעבור זה משהו אחר שקשור בואו נראה את הסרטון השני, את ה-eye tracking, כדי ש... שוב. פרסומת אחרת, שוב, היא אמורה לעלות מיד אחרי יום העצמאות. בוא נאמר לצורך העניין שזה היה אייפון. רק בזה, בדקנו 30 איש, החל מהשנייה הראשונה, הפריזנטור מחזיק את, נאמר, את האייפון ביד, מתוך 30 איש היה אחד עד שנייה 24, ששם לב שמחזיקים את האייפון ביד. לתשובה, איך אנחנו יודעים, פשוט, כי אף אחד מהם לא הסתכל. יאמרו הנוירולוגי שבינינו שעם כל מה שהיו עושים זה דבר כזה, זורקים את זה ומעבירים את זה ליד השנייה, עושים משהו כזה, העין הייתה תופסת, המוח היה קופץ, ואולי אפילו היה שווה להשקיע 150 אלף דולר רק על ההפקה. אז זה באמת שאלות ומחלוקת, אני נורא שמח שהזכרת לבוא לספר לנו, אי אפשר להגיד ספציפית, אבל אני רוצה לסיים במשהו, הבנתי שזה יהיה אופטימי, אני לא יודע אם שיניתי את דעתך, כי היו לנו, היו לנו ככה עדויות מהשטח, היו לנו דיבורים על הבעיות, סכנות, הייפ, סכנות חברתיות, ודוקטור שמעון אזולאי, שהוא מומחה למשמעות החיים, וזה נושא עבודת הדוקטורט שלו, הסכים להגיב גם על הסרט של מירי סגל על הנושא. 5 דקות. להיות אופטימי, אני לא מופתק שאני אהיה, 3 הערות. הסתכלתי בפילוסופית. הראשונה, מצד יפה, הוא יכול לפתור לנו בעיה פילוסופית ארוכת שנים. וזה בעיית הרצון החופשי או בעיית חושת הרצון. מה זה הרצון האותנטי שלנו? הייתי שואל לדוגמה אנשים כאן, מי באמת רוצה להיות פה? אני לא בטוח שהייתי מקבל, אולי 70%. אבל עובדה שכולם פה, ויש שאלה איזה רצון דומיננטי, שואלים מישהו למה אתה לא מעשן, למה אתה מפסיק לעשן, אמרו שהוא מעשן, הוא אומר, אני לא רוצה לעשן, אז אני צריך להאמין לו או לא להאמין לו.
אז המיצג הנחמד הזה, אני מנסה לדמיין אותי עובד איתו, כשאני צריך לכתוב איזה נניח מאמר, ובמקביל שואל את עצמי, אני באמת רוצה לכתוב כרגע, אצלי 90% מהזמן היו מפתחים חלונות אחרים, בואו נגיד ככה. זה היה זמן לאחר בעניין הזה. הדבר השני נוגע להנחת היסוד שמתכתבת עם הסרט, וזו השאלה של ידע. יש הנחת יסוד קלאסית במערב, מאז אפלטון, מגיעה לסיעה ושפינוזה, שככל שנדע יותר על העולם ועל עצמנו, יהיו לנו חיים יותר טובים. יש בין הנחה כזאת, תדע יותר על עצמך, תדע יותר על הפרויקט, אני חושב שההנחה הזאת פשוט לא נכונה. גם אם נדע על עצמי הכל, על העולם הכל, זה לא ישנה מאומה, מערך החיים שלי, לא ישנה מאומה, משמעות החיים שלי, זה לא רלוונטי כמעט, ברוב המקרים, כן, זה יכול לשנות בהקשרים מסוימים. בין השאר, כשיש הבדל עצום בין ידע למידע, אפרופו ההרצאה של המלאך, יש הבדל עצום בין ידע למידע, אני כרגע מופצץ, אני כל הזמן מופצץ על המון דרך, בהמון מידע, אבל ידע זה משהו שהוא בדרך כלל בעל משמעות עבורי, והוא עובר תהליך אחר לגמרי. לכן זה ממש לא משנה כמה מידע יש לי, אין איזשהו משמעות. ההערה האחרונה היא הערה אופטימית, ואני דווקא רוצה להתנגד לבעיית הפרטיות. אני חושב שבמשך 250 שנה מאז דקה נדפקנו עם הסובייקטיביות. עשו אטומיזציה של האדם לאט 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 ותקעו אותנו כל אחד עם עצמו. ואני באמת, אני גם לא יודע מתי היה האידיאל הזה של פרטיות, אני לא מבין מה הזכות לפרטיות ומתי זה. יש פה איזה היסטוריון? אני לא יודע. זה לא סוף הראתי, אבל... כן, אתה יודע? איך? זה עניין חדש. עניין חדש, כי אני לא מבין מתי זה עלה. בני אדם לא רוצים פרטיות. אני לא מבין מה השיגעון הגדול הזה של בתי הפרטיות. האח הגדול הזה, מה זו הוכחה קלאסית? מי רוצה פרטיות? האח הגדול, שזה אמור להיות כאילו בהפוך על הפוך דבר רע, כן, כל מי שיוצא מתכונים לארבע וכו', אז האח הגדול זה לא משהו מי יודע מה טוב. היום עבור רוב האנשים זה דבר נפלא. בוא תראה אותי כמה שיותר, ויותר טוב. זאת אומרת, בני אדם בייסקי לא רוצים פרטיות. כי הם תקועים בסובייקטיביות שלהם, הם תקועים בבדידות שלהם, לא נוח להם שם, הדבר הזה מאוד מאוד לא נעים. ואני מאמין שדווקא התקשורת אדם מכונה, בעיקר דרך הרשתות החברתיות, אבל דברים הרבה יותר מתוחכמים בעתיד, זה דבר נפלא, זה יכול לתת לנו הזדמנות לתודעות קולקטיביות. אני מדבר על תודעה אחת, אני מדבר על כמה. זאת הזדמנות נהדרת, כבר היום יש דבר כזה תודעות קולקטיביות. לדוגמה, הדוגמה הראשונה שקפצתי לי בראש, זה הדוגמה של אימהות. היום כל אימא היא קצת לא לבד. כשאתה נכנס היום ברפורמים של אימהות, אתה רואה שהיא קצת חלק מאימא קולקטיבית שמזינה, כל הזמן מזינים אחת את השנייה בעצות, בדברים מן הסוג הזה, והבדידות שלה כאימא, כסובייקט שהוא אימא, הוא נשבר. וזה דבר נפלא, אני חושב, ואני חושב שזה בעתיד ילך ויגבר. אם התכוונת לזה, שזה אופטימי, ברון, אז זה הנאות האופטימי. ובסוף סוף הכתובות. תודה, קצר וקולע. אז זהו, אז אנחנו ממש באיחור עם הכיבוד, אבל אם יש כמה שאלות הערות, שאלות לאחד הפאנליסטים, למירי שלא דיברה, אבל אתה קיבל 19 דקות, זה יפה. אייל.